עכשיו אנחנו עושים היפוך להיפוכים. כמה היפוכים אפשר לעשות היפוך, נכון? עכשיו בוא נסביר. כל מה שהסברנו עד היום זה איך להפוך את המחויב לאפשרי. אתה לוקח דבר שהוא מחויב ואתה הופך אותו לאפשרי. מה זאת אומרת מחויב? לדוגמה, היא אומרת שנגיד סבל זה רע. מחויב, סבל זה רע, מחויב. עוד יש תהליך סיסטמה שאני לוקח את המחויב הזה והופך אותו לאפשר. אני לוקח, מביא אותה למצב שאם אני אשאל אותה סבל זה רע, רק את סבל זה טוב, סבל זה רע, סבל זה לא משנה. וזה תהליך שנקרא להפוך את המחויב לאפשרי. אתה לוקח דבר שאתה בטוח בו ואתה עושה תהליך מסוים שהוא בעיקר של תהליך מסוים, לא משנה, ואז אתה, האוטפוט של התהליך שהדבר שאתה בטוח בו הופך להיות לא בטוח בו. אוקיי, ואז אתה מגיע ללא יודע המפורסם. עכשיו, בחיים שלנו, אנחנו עכשיו, יש פה שני עולמות, יש את העולם המוחלט, ויש את העולם היחסי. בעולם היחסי שלנו, אם אתה רוצה עושר מוחלט, זאת הדרך, לך למוחלט וכו'. בעולם היחסי שלנו, הדברים עובדים הפוך. כדי לגרום לעצמך לעשות משהו, אתה צריך להפוך את האפשרי למחויב. עוד פעם, כדי לגרום לעצמך לעשות משהו, אתה צריך להפוך את האפשרי למחויב. כדי לגרום למישהו לעשות משהו, אתה צריך להפוך את האפשרי למחויב. לדוגמה. בבחירות. נגיד שאתה רוצה לשכנע מישהו להצביע למפלגה שלך, אבל מבחינתו זה אפשרי להצביע אליך, זה אפשרי להצביע למישהו אחר. אתה צריך לגרום לו שמבחינתו זה לא יהיה אפשרי מבחינתו להצביע לך, שיהיה מחויב שהוא יצביע לך. אומרת, יש פה תהליך הפוך, יש פה תהליך של המרה ממחויב לאפשרי, שאז אתה משתחרר מהגדרות, יש תהליך של המרה מאפשרי למחויב, שהבן אדם עוד לא החליט מה הוא רוצה להצביע, זה נקרא עוד לא הגדיר, אתה אומר לו, לא, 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 תגדיר, תגדיר, אתה כאילו דוחק אותו להגדרה מסוימת. יש לך הרצאה שלמה על זה? לא. למרות שאפשר להסתכל על זה גם הפוך, כי אפשר להגיד שכשאני מנסה לגרום לה להגיע לשום מקום, זה גם כן מוגדר. אפשר להסתכל על כל התהליך הפוך. בכל מקרה, מה שאני מנסה לומר זה שהשלמות זה שתהיה לבן אדם את שתי הדרכים. זה לא שכל מה שאצלו מחויב הופך להיות אפשרי, כי זה נקרא האחדות השקרית המפורסמת. מה זה האחדות השקרית? שהכל זה אין. איך הגענו לזה שהכל זה אין? כי הכל זה אפשרי, ואם הכל זה אפשרי אז זה כלום, ואם זה כלום אז זה וכו' וכו'. ולכן האנשים האלה שגם הולכים לאחדות השקרית, גם כן קשה להם לתפקד פה בעולם שלנו, במרוץ, במשחק, בחיים. אוקיי? עכשיו, אבל השלמות, זה שתוכל לרוץ איך שאתה רוצה. אתה רוצה להפוך את האפשרי למחויב, או את המחויב אפשרי, מה שבא לך. עכשיו, אז מאוד פרקטית, אני מנסה להסביר משהו, שכל האינטראקציה פה בחיים, זה, יש בתוכו את שני הדברים. אני רוצה לחדד את זה יותר. אם נגיד, אתה רוצה לגרום למישהי לרצות אותך, נגיד, זה נקרא להפוך. אתה, למה לא? אתה לא רוצה? לא, דווקא אני ומישהי. אתה לא רוצה? אתה לא רוצה? אתה לא רוצה? לא, הנה, אתה רוצה. אני רוצה. אתה רוצה? טוב, בוא נמשיך. ריכוז. בוא נניח שאתה רוצה לגרום למישהי לרצות אותך. בוא ננסה להבין מה עומד מאחורי התהליך של לגרום למישהי לרצות אותך. מבחינתה בחוויה שלה זה אפשרי. אפשרי שתהיה איתך ואפשרי שלא תהיה איתך. זה לא מחויב. והרעיון הוא, עכשיו לא רק שאפשרי שתהיה איתך או אפשרי שלא תהיה איתך, גם אפשרי מבחינתה להיות לבד או לא להיות לבד, אפשרי מבחינתה להיות עם מישהו אחר, יש הרבה אפשרי. עכשיו, כדי שהיא תהיה איתך, היא צריכה לחשוב שמחויב שהיא תהיה ואיתך. גם מחויב שהיא לא תהיה לבד, גם מחויב שהיא תהיה מישהו, וגם מחויב שמישהו זה יהיה אתה. זאת אומרת, זה המראה הפוכה. אתה לוקח דבר שהוא אפשרי, הופך אותו למחויב. הבנו את זה? עכשיו, אותו דבר, אתה רוצה לגרום למישהו לקנות משהו, מבחינתו זה אפשרי שהוא יקנה, אפשרי שהוא לא יקנה, צריך לגרום לו עכשיו שזה מחויב. כן, נגיד שאתה רוצה לגרום למישהו לסגור איתך עסקה. מבחינתו, לפני שהוא סוגר את העסקה, אפשרי שהוא רוצה, אפשרי שהוא לא רוצה, צריך לגרום לו לחשוב שזה מחויב. כן, דוגמה נגיד, חייב, כן. אנחנו נסביר, חכה. אני מנסה להסביר. מנסה להסביר את הרעיון. עכשיו אני רוצה לחדד פה עוד דבר. אז מה אמרנו? שבא בן אדם אומר, אני סובל,
אומר לו, מה אתה סובל? אומר לו, משהו. אני לוקח את המשהו הזה שהוא מחויב, הופך את זה לאפשרי. וואלה, לא חייב לסבול. יכול לבחור. אבל... על ידי הפכים. מה? על ידי הפכים. אבל על ידי ההצמדות לאמת מוחלטת. ההגדרה, ההצמדות לאמת מוחלטת. אוקיי? עכשיו... אמת מוחלטת זה הפך מאחדות שקרית? אמת מוחלטת, הכוונה, אתה צריך להיות בה... לא, בואו נכנס את זה עכשיו. לא משנה, יש תהליך מסוים, תהליך. עכשיו, אבל... אבל, אבל, אבל... חזרת על עצמך לפני ש... כדי להניע... אבל כדי... כל מפה של עצמך. סליחה, לא אמרתי שום דבר. אתה יודע שאתה מציק? אז אני מחד זה עוד פעם, זה מתועד בווידאו וזה כבר לא פעם ראשונה. עכשיו תקשיבו, הנה דוגמה, עכשיו דיברנו נגיד על נושא הבחירה. נגיד לדוגמה שאני אומר לבן אדם, תהיה לך בחירה מה אתה רוצה להרגיש. אתה רוצה להרגיש טוב, אתה רוצה להרגיש לא משנה ואתה רוצה להרגיש רע. עכשיו בתהליך של בחירה ללקוח נגיד זה הפוך. כי אני לא רוצה שתהיה לו בחירה אם לקנות את המוצר או לא, אני צריך לעשות לו, לקחת לו את הבחירה. זאת אומרת, כמו שיש תהליך של לתת למישהו בחירה, מה אתה רוצה בחירה? יש תהליך שייתן לך בחירה. אז יש גם תהליך שלוקח לך את הבחירה. זה בדיוק הדבר הפוך. כשאתה עומד מול לקוח נגיד, ואתה רוצה לגרום לו לעשות פעולה, או כשאתה רוצה לגרום לעצמך לעשות פעולה, יש גם את השיטה איך לקחת למישהו את הבחירה. לפני שהוא קונה את המוצר, הוא לא יודע אם זה טוב, רע או לא משנה. ואתה יכול לקחת לו את הבחירה ולגרום לו להגיד זה טוב. מה צריך לעשות? את לא מצליחה? זה בעיה, בגלל אני שמח מאוד שאת לא מצליחה. ככה, יש לנו אנשים מהמונים בעולם. אם אתה מגדיל לו את הצורך. רגע, סליחה. אני בסך הכל מנסה להסביר מה התהליך שקורה בראש. מבחינתי תגידי, לא יכולה לעשות אותו, לא רוצה. אני רק מנתח את התהליך, מסביר מה קורה בפועל. אם את מנסה לשכנע מישהו לעשות משהו, את מנסה לשכנע את המטופל שלך, לקום יותר מוקדם בבוקר והוא לא מוכן, זה אומר שאת צריכה, אם את רוצה להביא אותו לפה, צריך לגרום לו להפוך את האפשרי למחויב. מבחינתו זה אפשרי שהוא יקום ב-8, אפשרי ב-9, אפשרי ב-10, אפשרי ב-11. את צריך להגיד לו מחויב שתקום ב-8. צריך לקחת לו את הבחירה. כל מה שהסברנו, הפוך. כל מה שזה לא משנה רצון של מי, שיבין שזה מחויב. הוא יבין שזה מחויב הרגש. אל תכניסי אותו לתת. אל תכניסי אותו לתסבכת, תשים מה שאת רוצה. אני רק מסביר מה צריך לעשות אם את רוצה שזה יקרה. אם את רוצה שהוא יתעצף בו ב-8, צריכה לגרום לו לחשוב שזה מחויב שהוא יהיה בו ב-8. Okay. עכשיו בואו נמשיך. עכשיו אני רוצה לחדד לכם את זה עוד יותר. מה אמרנו? שכדי שמישהו סובל נגיד, אז אנחנו בעצם מעבירים אותו במחויב לאפשרי. אומרים לו, לא, זה רק אפשרי שתרצה את זה, לא מחויב. כדי לגרום למישהו לעשות משהו, אנחנו בעצם הופכים את האפשרי למחויב. הוא חושב שזה רק אפשרי אפשר. אבל בואו נחדד פה עוד דבר. כאשר רוצים לגרום למישהו לעשות משהו, אנחנו הרבה פעמים לא רק הופכים את האפשרי למחויב, לפעמים כדי לגרום למישהו לעשות משהו, אתה לא רק צריך לדעת איך להפוך דבר אפשרי לדבר מחויב, אתה גם צריך לדעת איך להפוך דבר מחויב לדבר אפשרי. עוד פעם, כדי לגרום למישהו להצביע למפלגה שלך, איזה דוגמה ניתן? כדי לגרום לבחורה לרצות אותך נגיד, אוקיי? אין צורך. אין צורך, אני יודע שאין צורך. תגרום למישהו... תגרום למישהו... תגרום למישהו... תגרום למישהו... תגרום למישהו... ללכת לרופא, לבדוק, יש חשד לסרטן ומוכן ללכת לבדק בכלל. בא לכם לדבר? רגע, בא לכם לדבר? כן, סימולציה, בוא נעשה משהו, אני אשאר לך. לא, מה לא נדבר? בא לכם לדבר, אז בחוץ. לא. אני מבקש שקט. זהו, הלאה. אני רוצה לדעת איך לגרום לבחורה, אני רוצה. אבל איזה כיתה. נפתחת כבר שלוש... הוא דוגמה טובה. כן? הוא דוגמה טובה. אוקיי, עכשיו בוא תבין. אם אני אצליח, כאילו אלוהים באמת הגיע ל... הגיע מעולם. עכשיו תקשיבו טוב, אני רוצה לדבר עליו, לתת דוגמה ממנו. כדי לגרום לבחורה לרצות אותו, זה לא רק להפוך אפשרי למחויב, זה להפוך מחויב לאפשרי, ואחר כך אפשרי למחויב. זה להפוך בלתי אפשרי למחויב. הוא אמר נכון. לא, אני 200 שקל פותם את הבעיה הזו. 200 שקל. זה זו, חברים. חברים. תעריף יום, לא יודע. כולם החוצה.
אני רוצה להסביר משהו, תקשיבו עוד פעם. נגיד שהוא רוצה לגרום לבחורה לרצות אותו, אוקיי, אז תסתכלו. בעיקרון, מה אמרנו צריך לעשות כדי שבחורה תרצה אותו? להפוך את האפשרי למחויב. מה זאת אומרת אפשרי? אם מבחינתה זה אפשרי, אם כן אפשרי, אם לא אפשרי, לא משנה, צריך גם לרצות. מחויב שהיא תרצה. אבל יש לשים לב, שלפעמים כשאתה רוצה לשכנע מישהו לעשות משהו, להגיד הבחורה לרצות אותך, אז לפני שאתה יכול להגיע למצב של אפשרי, ולהפוך אותו למחויב, אתה צריך לפני כן לקחת מחויב ולהפוך אותו לאפשרי. לדוגמה, אני עכשיו בחורה לא רוצה אותך בשום פנים ואופן, אז פה אנחנו רוצים לגרום לזה שהיא רק תרצה רק אותך, אז מה שאנחנו עושים, אנחנו לוקחים את הלא רוצה שלה שהוא מחויב, הופכים אותו לאפשרי כן, אפשרי לא, ואחר כך את האפשרי כן, הופכים למחויב שכן. ואת את המענה? זאת אומרת, כדי לגרום למישהו לשנות, עוד פעם, אם בא מישהו, הדבר הבא נגיד, מה אתה רוצה, תני תוגמה ממך, את מי את רוצה לשכנע ובמה? את רוצה לשכנע את עצמך? לא משנה, מסביר עוד פעם דוגמה, נגיד בחורה, הוא לא. נגיד, יש מצב שעכשיו יש בחורה שהוא מכיר אותה, והיא אומרת, אני לא יודעת מה אני רוצה, אני רוצה אותך, לא יודע, יש לי ספקות. ואז הוא צריך לשכנע אותה, הוא צריך לעשות המרה של אפשרי למחויב, הוא צריך לקחת את האפשרות שלה, היא אומרת אפשרי שאני איתך אפשרי שלא, ולהפוך את זה למחויב שתהייתי. אבל אני אומר שלפעמים כדי להגיע לזה שאתה יכול לקחת אפשרי להפוך למחויב, אתה צריך לעשות דבר אחד לפני כן, אתה צריך להפוך את המחויב לאפשרי. זאת אומרת, נגיד שהבחורה אומרת אני בשום פנים אופן לא רוצה להיות איתך, אז קודם כל צריך לקחת את הלא בשום פנים אופן לא רוצה להיות איתך, שזה מחויב, ולהפוך אותו לאפשרי, שקודם כל תגידי אפשרי שכן, אפשרי שלא. אחרי שאפשרי שכן, אפשרי שלא, עכשיו את ה... תראו, את אני לא רוצה, הפכנו לאפשרי שאני לא רוצה. אולי אני לא, אולי אני כן. יפה. עכשיו, דרך האפשרי שאני לא רוצה, הכנסנו את האפשרי שאני כן רוצה, ודרך האפשרי שאני כן רוצה, עכשיו אפשר להגיע ל-אני כן רוצה. אני רק רוצה. אבל זה הכל בתיאוריה, בתכלס, אפשר לעשות את כל המעלה. זה רק בתיאוריה? אולי. אני אגיד לך למה את צודקת. כי זה שיעור תיאורטי. הנה, עכשיו היא עכשיו עשתה. עכשיו היא עשתה. נקחת שרי חברה. לא משנה, חברים, אני מנסה להסביר תיאוריה עכשיו. זה שיעור בתיאוריה. אוקיי, נגיד, הוא עכשיו רוצה אותי. מה? נגיד סתם, מצב, אוקיי? אין מצב. אתה רוצה שנשכנע אותה? נו תנסה. אבל גם צריך לשכנע את אשתו. אתה מבין, נגיד מצב כזה, הוא בלתי אפשרי כך. חברים. יונים. אפשר בבקשה שקט? תגידו לי, אתם רוצים הפסקה? לא. אז לא, בבקשה, אז בבקשה שקט. זה לא בעניין, זה לא קשור לביניהם. למה אתה מפריד? שם אתה לא מפריד. מה, לא דיברת מהר? לא, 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 הרוחות נרגעו. עכשיו אני ממשיך עוד פעם. אני מנסה להעביר מסר מסוים מאוד ספציפי. התהליכים שעשינו אותם כאן הם בעיקר של מזווית מסוימת להפוך מחויב לאפשרי. דבר שאתה בטוח בו, איזה שיטות יש לך לא להיות בטוח בו. אני אומר שהשיטות האלה, אחר כך אני רוצה להסביר לכם גם איך עושים את ההפוך. בעולם שלנו כדי להניע תהליכים אתה צריך שני דברים. אחד, לשחרר את האחיזה של הבן אדם ברעיון שלו, שתיים, להביא אותו לרעיון שלך. עכשיו, איך עושים את זה? איך עושים את זה? אז אני עכשיו גם לא אתן את התשובה, אני אתן עוד כיוון ואחר כך נלך לתשובה יותר פנימית. קודם כל, הבנו את המצב, זה הנוסחה. אתה רוצה לגרום למישהו לעשות משהו, אתה צריך אצלו להפוך את האפשרי למחויב, ואם הוא בכלל במחויב והפוך, זה אתה מחויב והפוך להפוך לאפשרי, ומשם להגיע למחויב שלך. מישהו בטוח שהוא לא רוצה ללכת לטיפול, לבדוק וללכת לרופא, הוא בטוח שהוא לא רוצה, אז קודם כל אתה בטוח צריך להפוך לאולי, ואחר כך אתה אולי צריך להפוך לכן. זה שאתה לא מיד להפוך לכן, להפוך לאולי, כן. זה כאילו יש לנו נתיב כזה. הוא אומר אני לא רוצה, אתה אומר אני כן רוצה. תגרום להפוך את הלא רוצה לאולי, ואחר כך מה אולי אפשר להגיע לכן רוצה. ואולי? רגע, רגע. התיאוריה.
מה הבעיה? שאני אפילו לא מספיק משוכנעת בעצמי, שהוא משכנע אותי שזה לא מחויב שיולך. יפה, זה בדיוק. אז את אומרת, הוא בטוח צריך ללכת, הוא הופך לך לאולי כן ואולי לא, ובסוף הוא יכול להביא אותך לרק לו. אוקיי, אוקיי, וזאת הדבר עושה הפוך. עכשיו תסתכלו, עכשיו, איך בעצם הופכים דבר אפשרי לדבר מחויב? תשובה, ככל שבן אדם מבין טוב יותר איך הופכים דבר מחויב לדבר אפשרי, אז ממילא הוא גם מבין טוב יותר ועושים את ההפוך. לדוגמה, נגיד שהיא אומרת, אי אפשר להבין. אז זה אומרת, פתוחה? אז היא אומרת, אני חושבת שאי אפשר להבין. מה בעצם עשינו? לקחנו את המחויב והפכנו לאפשרי. מסקנה, כשאת מדברת עם מישהו ואת רוצה, נגיד, לגרום לו לחשוב משהו, אל תגידי לו, אני חושבת ש... אז זה אני חושבת ש... אני חושבת ש... זה אפשרי. תגיד, לא יודע, תגידי ככה זה. תן דוגמה. נגיד שאת רוצה להגיד למישהו, אסור לך לעשות. נגיד שאת רוצה שמישהו לא יעשה משהו, אל תגידי לו, אני חושבת שאסור לך לעשות. עוד פעם, אם מישהו בבעיה, ואומר לה שלי איזה בעיה, אבל אתה בטוח? אומר לו, רק אני חושב ש... אז מה שזה אומר הפוך, שאם את מדברת עם בן אדם ואת רוצה לגרום לו לחשוב על משהו שהוא מחויב, אז אל תגידי אני חושבת ש... את המילה אני חושבת עם חיקי. אני בטוחה ש... לא בטוחה. מי בטוחה? אתה אומר קיר. לא ככה זה. כמו שאת אומרת, הנה קיר, אומרת אסור לך לעשות. לא, הנה קיר. אוקיי, קיר, אנחנו קיר, אסור לך. לא אני, לא נדמה לי, לא אולי, כלום. זאת אומרת, את כל המילים של הספק, למחוק. עכשיו, נגיד שמישהו אומר... נגיד שמישהו אומר, למה את חושבת ככה וככה? מה, איזה מילה הוא הוסיף? הוא לא שאל למה ככה וככה, הוא שאל למה את חושבת ש... את חייבת, מה שאת רוצה להגיד, רק למחוק את המילים את חושבת. את לא, דוגמה לדוגמה, נגיד שמישהו אומר לך, למה את חושבת שאני צריך לעשות משהו? את לא אומרת לו, אני חושבת שאתה צריך לעשות משהו כי. את אומרת לו, אתה צריך לעשות משהו כי. לדוגמה, אתה משמיט את המילים, אני חושבת, הוא אמר, למה את חושבת ש? את אומרת, אתה X בגלל ש. לא, את לא אני חושבת ש. לדוגמה, עכשיו, אם אתה מבין את המשמעות של אני חושב, אז אתה יודע מתי אתה מוסיף את זה, מתי אתה מוריד את זה. או לדוגמה, נגיד המילה כרגע, נגיד המילה כרגע, נגיד שרבה פעמים אומרת, פתוחה, כרגע אני ככה וככה. עכשיו, נגיד המילה הזאת, נגיד שבחורה לא רוצה אותו, נגיד, אז מה שהוא צריך לעשות, נגיד לה, תראי, כרגע את חושבת שאת לא רוצה אותי. מה הוא עשה? הוא הוסיף את המילה כרגע, הוא הוסיף את המילה חושב, את חושבת. עכשיו, המילה כרגע בעצם פותחת את האופציה של פעם אולי היית רוצה, בעבר אולי, בעתיד אולי תרצי, ואת חושבת, זה רק את חושבת, אבל לכי תדעי, כאילו, מה את יודעת? ואז, כשהוא אומר לה, כרגע את חושבת שאת לא רוצה אותי, בעצם הוא הפך את את לא רוצה, אני לא רוצה אותך. תראה, נגיד בחורה אומרת, הנה קיר, אני לא רוצה אותך. אם את זה באותה ודאות, הנה קיר, אני לא רוצה אותך. כמו שיש קיר, ככה אני לא רוצה אותך. אז מה עושים? לוקחים את אני לא רוצה אותך, הופכים את זה לכרגע את חושבת שאת לא רוצה אותי, את המחויב הפכנו לאפשרי, ואז אחרי שדוחפים את הרעיון שרק כרגע היא חושבת שהיא לא רוצה, אז אחר כך משם אפשר להגיד, אבל עכשיו את יכולה כן לרצות אותי. אז אחר כך מתחילים למחוק את המילים של הספק. אחר כך במקום להגיד לה, אז מה, במקום להגיד לה, את חושבת שאת רוצה אותי, את רוצה אותי. נגיד, כאילו לשים לב למילים. עכשיו כל שיטות שאנחנו מסבירים איך להפוך מחויב לאפשרי, אם עושים הפוך, זה הופך את האפשרי למחויב. לדוגמה, נגיד שאני רואה מישהו, אתה בטוח? אז זה נגיד אף פעם לא לשאול, נגיד לדוגמה, כל פעם שיש מילים מסוימות, יש מילים, נגיד המילה אם, רק, גם, יש, צריך לשים לב למחוק אותם או להחליף אותם למה שרוצים להחליף אותם. כי אז משנים את הכוונה, את הזווית כאילו. מה שאתה רוצה, עכשיו ככל שבן אדם, אני אחזור את זה פעם, ככל שבן אדם לומד, מבין את עצמו יותר טוב, בכל מילה שהוא מוציא מהפה, הוא יודע מה המשמעות של המילה. האם המילה הזאת גורמת לי להיות בטוח בזה? האם המילה הזאת מטילה ספק? האם זה מילה של שכל? דוגמה, אתה מבין או מרגיש או רוצה? איזה מילה בחרת? כי לכל מילה יש משמעות. תגיד, המילה מרגיש, יכול להיות שהיא מילה פחות חזקה למבין. לפעמים יש בן אדם, נגיד יש בן אדם, שמדברים איתו, זה הפוך. אז תמיד רוצים לראות מה רוצים ממנו. אם רוצים להטיל אצלו ספק, אז תמיד מה רוצים לפי זה משתמשים במילים.
עכשיו, מצד שני, עכשיו תסתכלו על עוד משהו מעניין. הבן אדם אומר, אני סובל מזה שכואב לי. אני רוצה להביא אותו למצב שהוא יכול ליהנות מזה שכואב לו. אז מה אני עושה? קודם כל אני הולך איתו, אתה בטוח, קודם כל למה אתה סובל? אז אני הופך את אני סובל לאולי סובל. אז מה אולי, כשתגיע לאולי סובל, עכשיו נוכל להביא אותך לנהנה. איך אתה מביא אותו לאולי סובל? שואל אותו, למה אתה סובל? אם היא, אני מסביר אותם, תראו, זה אותו דבר. מה שעכשיו אני מנסה לומר זה משהו נוסף, שכל מה שאני עושה פה בתהליך, זה תהליך של מחירה. היא יוצאת מנקודת הנחה שהיא חייבת לסבול במשהו, מחויב שתסבול במשהו. אני אומר, למה זאת אומרת מחויב שתסבול? את בכלל יכולה ליהנות. מחויב שתהני, איך אני יכולה ליהנות? לוקחים את המחויב שתסבלי, עושים את כל התהליך, למה, אתה בטוח, לא בטוח, רוצה... כל התהליך, עד שאת מגיעה ל... וואלה, אולי. עכשיו שאת באה אולי, עכשיו אפשר גם ליהנות. פתאום נפתח את הדלת הזאת. אבל זה אותו דבר, זה לא שונה. ואז בזמן אמת, יש לך בחירה. איזה אפשרי אני רוצה להפוך למחויב? האם אני רוצה את האפשרות לסבול, לחייב אותה? האם אני רוצה את האפשרות ליהנות, להפוך אותה לממשית? עכשיו, מה שאני אומר פרקטי, זה שכל אחד ייקח נייר עם עצמו, וירשום את כל מה שהוא יודע על איך הופכים, בוא נדבר על זה. אתה בטוח שזה מצליח הדבר הזה? מצליח מה? מה שלימדת עכשיו, מה שהדברת עכשיו? נעשה את זה. הוא יודע, אני יודע שזה מצליח. מה אני בטוח שמצליח? מה? עכשיו הדברת על דרך שבה אני הופך. יש פה נוסחה שעובדת 100%. עכשיו, מה היא לא עובדת? איפה הקאץ' של השיטה? שאתה לא יכול, או כמעט לא יכול, או אתה יכול רק בעין שכל, להפוך דבר שהוא אפשרי, אתה לא יכול להפוך אותו למחויב ב-100%. עוד פעם, אתה יכול להפוך אפשרי למחויב. אתה יכול מבחורה שלא רוצה אותך, נגיד, לגרום לה לרצות אותך, אבל אתה לא יכול לגרום לה לרצות אותך ב-100%. כי אם אתה תמשוך אותה ל-100%, אז היא עוד פעם תגיע לזה שהיא לא יודעת מה היא רוצה. אבל יש עוד משהו לפני זה. מה? רגע, הבנתם שאת אומרת, השיטה להפוך אפשרי למחויב היא נכונה, אבל לא עד ל-100% מחויב. ב-100% אותך או... אם הבחורה תרצה אותך ב-100%, אין אפשרות כזאת. כי ב-100% אי אפשר, אבל אין ב-100%. כי 100% זה כבר כלום. טוב. עכשיו, יש לי שאלה, נגיד סתם דוגמה של הבחורה. הרבה פעמים בחורה לא רוצה, נגיד לא רוצה אותך, אבל היא לא תגיד, אתה לא מדבר איתה על זה, את רוצה, לא רוצה. איך להוביל מצב, או במחירות נגיד, איך אתה מוביל למצב שאתה מדבר, לא תמיד זה יוצא לך לדבר על המצבים האלה. תן דוגמה. אני אתן דוגמה. נגיד במחירות. תן דוגמה. אני יכולה לעזור לך? תעזרי, הלאה, תהיה הדוגמה. כשאתה... זה משהו שלמדתי כשהתעסקתי במחירות, שאתה לא שומע את הלא. אתה בעצם מבין, אם אתה מבין שזה לא מחויב, מראש שהוא לא רוצה לקנות את המוצר הזה, את הכוס פלסטיק הזאת, אתה יכול להבין מה המניעים שלו להתנגדות. את נותנת דוגמה למה? לא, אם נגיד אני עכשיו רוצה למכור לבן אדם כוסות פלסטיק. את רוצה למכור לבן אדם כוסות פלסטיק? לא, זה לא קשור לא? למה שאני... מה אתה רוצה? במחירה שם, נגיד לקוח שהוא לא רוצה, או אפילו הוא לא, הוא מישהו שנגיד חשוב לי שהוא יהיה איתי ב... יהיה לקוח נגיד, והוא בכלל לא רוצה, הוא לא רוצה אפילו להקשיב, לא רוצה אפילו לדבר על זה, הוא לא רוצה. לא, הוא לא, תסתכל, תרכזו, הוא לא רוצה להקשיב או הוא לא מקשיב? הוא לא רוצה להקשיב או הוא לא מקשיב? לא, היא באה ל... זה מה שאני מנסה להביא, זה. הוא לא מקשיב, או אתה מדבר איתו והוא הולך, או שהוא לא רוצה להקשיב, שהוא מדבר איתך. אני מכיר אותו, אני יודע שזה לא מעניין אותו כל כך, אני צריך להביא אותו... אתה פושע, אתה מגיע לך עונש, מה אמרת? אמרת, אני יודע שזה לא מעניין אותו. מה אמרת? מחויב שהוא לא מעניין, תנהל בזה. אם אתה בטוח ואתה יודע שהוא לא מעניין אותו, אז איך אתה רוצה לשכנע אותו שזה יעניין אותו אם אתה יודע שזה לא מעניין אותו? לא, הוא צריך לדעת קודם כל על משהו מסוים. נגיד, איך נזכרתי? לא, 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 דבר איתי. זה תמיד איכשהו מתפזר. לא, אני מדבר אליך, אבל איך שדיברת איתו, איך נזכרתי? זה שאמרת לו שהבחורה, נגיד, מחויב שהיא לא... לא משנה איך נזכרת בזה. תן דוגמה מהלקוח עכשיו ספציפי. הוא לא מדבר על זה כבר, אתה לא רואה. מה?
אין לי ספציפי. אוקיי, אז בוא נדבר עוד קצת. מה שצריך לעשות, זה ברגע שהבן אדם אתה חווה איזה התנגדות, מה שאתה צריך לעשות זה לזהות מאיפה הכוח של ההתנגדות מגיע. נגיד שמישהו ממך לא רוצה. אתה צריך לגלות למה הוא לא רוצה, בלי סיבה או עם סיבה. מה הוא חושב, שזה עם סיבה או שהוא חושב שזה בלי סיבה? אם הוא חושב שזה בלי סיבה, יכול להיות שיותר קל להעביר אותו לצד השני. אבל אם אתה חושב, אבל לפעמים בן אדם אומר לך אני לא רוצה, ויש סיבה, אבל לפעמים הוא גם מסתיר את הסיבה. הוא אומר לך סיבה אחת, כי הוא לא רוצה להגיד לך סיבה אחרת. אתה צריך לזהות את הסיבה, כמה שיותר קרוב לסיבה, ואז לגרום לו להטיל ספק בסיבה עצמה, ואז דרך זה להביא אותו לצד ההפוך. זה לגרום באופן כלי, לא צריך את הלידי דיבור או משהו כזה. לא, אתה יכול לבין גם בצורה סיבובית, אבל אני מה שאני מנסה להעביר מסר, שאפילו ברמת המילים שאתה מוציא מהפה, המילה, אתה צריך או אני חושב שאתה צריך. שיהיה לך או כדאי שיהיה לך. אני אגיד המילה כדאי היא פחות טובה משיהיה לך. אני אגיד כי כדאי, זה אתה לצפק. עכשיו אם בן אדם סובל, הוא אומר שדדו אותי, אז אני אומר לו, רגע, אסור שישדדו אותך או כדאי שלא ישדדו אותך? אז המילה כדאי, כן, אז המילה כדאי היא צמצמה, כי זה רק כדאי, זה לא מחויב, זה רק אפשרי. אבל מה שאני אומר, שבן אדם בזמן אמת, אם כשהוא עוברות לו מחשבות בראש, כל מילה, כדאי, בטוח, לא בטוח, אפשרי, מחויב, אני יודע, מבין, כל מילה, אז כשהוא מדבר עם בן אדם אחר, אז הוא אינסטינקטיבית, הוא אומר, מה אני רוצה עכשיו? מה אני רוצה לגרום לו? אני רוצה לגרום לו להטיל ספק, או אני רוצה לגרום לו להגיע לוודאות? אם אתה רוצה לגרום לו להטיל ספק, אתה כל הזמן דוחף מילים של ספק. אתה לוקח את המשפט שלו, נגיד לבן אדם אומר, אסור שזה יהיה לי בבית. אז אתה אומר לו, כדאי שזה לא יהיה לך בבית. אתה לוקח דוגמה, נגיד אתה אומר, אני לא יכול להכניס כזה דבר הביתה. אז איך אני מפחיד? אני אומר לו, הבנתי שאמרת שאתה מעדיף לא להכניס כזה דבר הביתה. לקחתי את המילה אסור, הפכתי למילה מעדיף, נגיד. אני אומר, אסור שאני לא יכול להכניס כזה. הבנתי שאתה חושב שיותר טוב שלא יהיה לך. עכשיו תסתכלו נגיד פה, נגיד דוגמה. בן אדם אומר, אני לא, בשום פנים אופן לא מכניס כזה דבר הביתה. הוא שאל את האופציה שהוא יכניס. אז מה אני אומר לו? הבנתי שאתה מעדיף, הבנתי שאתה מעדיף, נגיד הוא אומר אסור. הוא אומר לו, הבנתי שאתה... זה אפשר יותר. מעדיף, זה רק העדפה, שיותר טוב... תלמד אותה ששיחות זה בחוץ לגמרי. חוץ בחוץ? כן, כן, בחוץ לגמרי. בחוץ בחוץ? בחוץ בחוץ. בחוץ בחוץ. בחוץ בחוץ זה למטה. יואו, עוד מספרויות שלה. אני מסביר עוד פעם, חברים. עכשיו לעיצים. חברים, אני מסביר עוד פעם. אני מסביר עוד פעם, תתרכזו. נגיד שבן אומר, אסור, אני לא יכול, אני בשום פנים אופן לא מכניס את הדבר בבית. עכשיו, ברגע שאני אומר לו, הבנתי שאתה חושב שיותר טוב שלא יהיה לך כזה דבר בבית, בעצם הכנסתי לו מחשבה שהוא חושב שזה גם טוב אם זה יהיה, אבל זה רק יותר טוב אם זה לא יהיה. לדוגמה, זאת אומרת, הוא אמר עכשיו בשום פנים אופן זה לא יהיה. אמרתי לו, הבנתי שאתה אומר שאתה מעדיף שיהיה יותר טוב שלא. אבל שאמרתי את המילה יותר טוב שלא, זה בעצם אמרתי גם טוב שכן. גם כן זה טוב, אבל יותר טוב שלא. עכשיו, הדברים האלה זה בסיסי. אם אתה בשפה, מה ההבדל בין יותר טוב ללא טוב, לגם טוב, לרק טוב, לאולי טוב, לכמעט טוב? שכל אחד זה משמעות אחרת. מה אתה אומר? אני אומר שזה, לפי מה שאני מבין, אתה לא פעל עולם הוא לא אפשר להיות טוב, אם אני מסוגל לשים לב למילים שיוצאות מהפה שלי, לא רק למילים, לא רק למילים, אפילו לאותיות, נגיד כמשהו או משהו, נגיד כש או מתי ש. אני לא צריך לתת מזה שום דבר, אז אני מסוגל לראות את המחשבות שלי. אוקיי, אבל אני אעשה את זה יותר מתוחכם, לא רק ברמת המילים, גם ברמת הסדר של המילים. איזה מילה אמרתי קודם, את המילה הזאת או את המילה הזאת? אפילו שאתה בונה את המשפט, אתה צריך לבנות את זה בצורה, זה כמו לעשות בצורה מדורגת כזאת, נגיד. אתה חושב שאולי יותר טוב ש... נגיד כאילו אתה מתחיל עם ה... אתה מתחיל ואז אתה מכניס את ההיפור. אז לא מדובר כבר בבן אדם השני. נגיד, אני לא יכול להגיד למישהו, תראה, נגיד שמישהו אומר, אני לא רוצה משהו. לא יכול להגיד לו, אתה מתכוון שיותר טוב שזה לא יהיה. אז אני אומר לו, אתה כרגע מעדיף, אתה, זה צמצום, כרגע זה צמצום, מעדיף זה צמצום, ואז אני יכול דרך זה עכשיו להכניס לו את הצד השני.
אמרת שמצחיק, כשאמרת את זה, חוויתי את זה גם כהרחבה. נכון, לא, זה צמצום של האחיזה שלו. אוקיי. לא, לא, צמצמתי את המחויב שלו, הוא אמר מחויב ש. אמרתי לו, נכון שאתה מחויב ש, אבל זה רק אתה, רק כרגע, רק העדפה, ורק, אני מוסיף לו רק, אני עושה לו, אני מצמצם לו את המחויבויות שלו. זה שאלה שאתה נותן, ומי אמר שזה, מי אמר שזה נכון מה שאתה חושב? מי אמר שזה נכון? אתה שואל אותי עכשיו שאלה? לא, אני אומר במסגרת של מה שאתה אומר, שמישהו מרגיש שמחויב משהו, איך הגעת לזה? לא, אבל זאת נכון, נכון, אבל לפעמים כשאתה מטיל ספק, זה יכול לגרום לו להתבצע. אני לא מטיל ספק, אני שואל אותו שהוא יטיל ספק בעצמו. אבל לא תמיד הוא רוצה שתטיל ספק. אז אם אתה... אז אתה לא שואל אותו, אתה לא שואל אותו, אתה לא שם עליו בכלל. אתה אומר לו את מה שאתה רוצה שהוא יחשוב, אתה אומר לו. אתה מחליט לו מה הוא יחשוב. אתה לא צריך לשאול אותו, למה לך לשאול אותו? מה אתה רוצה? להגיע לתוצאה, מה אכפת לך ממנו בכלל? אתה תגיד לו מה שאתה רוצה שהוא יחשוב, אתה תגיד לו לשאול. יש שאלה אחת שנתת בפעם הקודמת, עכשיו תגיד לו את זה. אז אתה שואל, למה אתה חייב למנות את הרצון הזה שואלים אותך? אבל זה שאלת כי אתה מנסה להשתחרר ממשהו, ואנחנו בדו-שיח, ואנחנו לא מסתירים פה שום דבר. אבל למרות, לבוא, הנה פה לדוגמה נגיד, שאתה אומר, אני רוצה. אז אומר לך, למה אתה רוצה? אני בעצם מרמה אותך במשהו, מה אני רוצה? אומר לך, למה אתה רוצה? אני בעצם אומר לך, תקשיב, זה בכלל לא מחויב. אתה אומר, אני רוצה. אז אומר, למה אתה רוצה? אתה יכול לסגור את זה עכשיו? בבקשה. תודה. בספר שלך, אתה כותב שלו... אתה יודע מה ההבדל שממנה? מה ממנה? מה? כלום, לא משנה. מה אכפת? אני לא רוצה. למה? רציתי לזרוק. אבל אני חושב, זה לא מדויק. אוקיי. כי ניסיתי, שמרתי לו את המשפט, ניסיתי לראות אם לא הייתי אומר בדיוק את אותו דבר. בערך. עכשיו בוא נתקיים. אדם מחויב לרצון שלו? רגע, לא, דוגמה, נגיד שאתה אומר, אני רוצה משהו, אז אומר לך, למה אתה רוצה? עכשיו לכאורה, אני רק שאלתי שאלה, אבל אני לא רק שאלתי שאלה. כשאני אמרתי לך, למה אתה רוצה, אני גם אמרתי לך משהו. בשאלה אני גם אמרתי משהו. כשאמרתי למה אתה רוצה, בעצם אמרתי לך, זה לא מוכרח שתרצה. בסדר, אז אתה שמת לב לזה שבשאלה אתה כבר דוחף משפט. עוד דוגמה, במקום להגיד למישהו, למה אתה רוצה, או למה כרגע אתה חושב ש... אבל תבדל, זה לא למה אתה חושב, או לא למה זה לא טוב לך. למה כרגע אתה חושב שזה לא טוב לך? אם אתה שואל אותו, אבל למה, זה יכול להיות שזה לא טוב? רגע, שנייה, אני אומר, בהנחה שאתה יכול לשאול אותו, בשאלה עצמה אתה כבר יכול להכניס אותו תשובה. למה כרגע אתה חושב ש... כאילו, אתה כבר מצמצם לו, זה לא, תראה, אתה אומר לו, כרגע, אתה חושב, זה כבר יותר חלש מלמה זה ככה. יש לו, כרגע אתה רוצה. עכשיו, רגע, אבל לפעמים, רגע, אבל לפעמים הוא אומר נכון, אבל לפעמים אתה לא יכול לשאול בעצם למה. הוא לא מוכן שתטיל לו ספק. אין, מה, מי אתה שתשאל לה? לא, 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 לא התכוונתי. נכון, אני לא חייב לך. התכוונתי, אם אתה שואל אותו, לא, אז הוא יצטרך להשיב לך, ואז זה יכול להעצים את מה שהוא רוצה. נכון. זה מה שאמרתי. שלפעמים תשאל אותו למה, זה עוד יותר יהיה גרוע. אתה יודע, כי אתה, ואז גמרת, גרמת לו להתחפר עוד יותר. נכון, אז מה עושה? לכן עושים את זה באסטרטגיה. לכן, לדוגמה, כל מה שהוא אומר, אתה חוזר על מה שהוא אומר, ורק משנה מילה, מוריד מילה, מחליף מילה. בלי שאלה. לא, אתה לא חייב לשאול שאלה. לפעמים אפשר, לפעמים לא חייב לשאול שאלה. עכשיו תסתכלו, עכשיו עוד דבר. הכותרת של זה, זה קורס במניפולציה. לא. אז זה מה שיהיה כתוב. קורס במניפולציה. אה, תוסיף לזה. לא, עשיתי לו את זה. כן. תודה רבה שעזרת לי. דיוק, דיוק. עכשיו נמשיך. עכשיו תסתכלו עוד דבר. עכשיו עוד דרך. אבל אתה יודע מה יקרה אם אתה... אתה יודע מה יקרה אם את ההרצאה הזאת תחליט שאתה מתלבש עליה? אתה בסוף תהיה אלוהים, כי זה אותו דבר. כי כשמישהו יגיד לך, חייב, אתה שואל רגע חייב או כרגע חושב שחייב? זה אותו דבר יקרה לך הפוך. אני לא חושב לך שדובר על בן אדם... זה אותו דבר הפוך. אם אתה תגיע לרמה, שכשאתה מדבר משפטים, אתה שם לב לכל מילה שאתה בוחר, אז כשהבן אדם אומר את המשפט, אתה שומע מה הוא אומר, אתה חוזר על מה שהוא אומר, מוחק את המילים המיותרות, אז גם כשהמחשבות אצלך ירוצו בראש, אתה תראה, זאת מילה מחויבת, זאת מילה אפשרית, זאת מילה כזאת, זאת מילה כזאת, אז אתה תהיה באחד. מה שאתה אומר למעשה, עכשיו מה שאני אומר, שאני גם יכול לחשוב וגם לראות את המחשבות שלי. הנה, פעם רואים את חכמות. מי יראה את ה... בסדר, נו, מחשבות רואות את עצמה, זה משנה, עכשיו זה כל משחקי מילים. זה נושא אחר, נכון שזה נושא אחר? לא,
לא, זה אותו נושא. זה אותו נושא. זה לא נושא השיחה, עכשיו מי רואה את המחשבות? מה אכפת לי מי רואה את המחשבות? זה נושא אחר. זה קשור, אבל זה זווית אחרת של הנושא. אני אמרתי מי רואה את המחשבות? כן. אמרת, אני גם יכול לחשוב וגם לראות את המחשבות. שאלתי אם יש לי את היכולת הזאת. אני צריך עכשיו, אז בדרך כלל אנחנו מדברים, ואני צריך לשים לב למילים. גם למילים שלי וגם למילים שלך. תעצור, תעצור. לא, לא, תעצור, כן, אבל זה לא מדויק. בהתחלה אתה צריך לשים לב למילים. אני, שאני מדבר, אני כמעט לא שם לב למילים. זה אינסטינקטיבית, אני אגיד, המילה כמעט נכנסה אוטומטית. יש, כשאני מדבר, אני לא מתאמץ, כאילו, לפעמים אני מנסה לשים לב. אבל בעיקרון זה פועל חיים אינסטינקטיבי, אתה כאילו מיומד בזה. עכשיו, איך אתה מגיע לזה? בדיוק כמו מה שהסברנו קודם על התרגולת שלה. שאמרנו, קחי, תרשמי מה את רוצה, למה את לא רוצה, קחי מה את לא רוצה, למה את רוצה, ואתה שואל. מה זה אומר פרקטית? שאם אתה לוקח מצלמת וידאו, אתה לוקח מצלמת וידאו, מצלם את... עכשיו, אומרים לך, נגיד דוגמה, נגיד דוגמה, תשאל את עצמך איזו שאלה ותיתן עליה את התשובה. נגיד, קח מצלמת, תרגיל, פרקטי, תרגיל פרקטי, אתה לוקח מצלמת וידאו, ואתה פותח ויינט, או אתה קורא את הכתבה הראשונה, אחרי שסיימת לקרוא, עכשיו אתה אומר מה קראת. עוד פעם, פתח ויינט, קראת הכתבה הראשונה, פתח מצלמת וידאו, תגיד, תספר מה קראת. עד כאן זה שלב הלב של התרגיל. עכשיו שלב ב', קח את הוידאו שעשית, ועכשיו תעבור מילה מילה ותבדוק אם היא מדויקת. כאילו תשמע את עצמך מבחוץ בעצם. זה כאילו עוד פעם, אתה לוקח, פותח את האינטרנט, קורא כתבה, ואתה לחזור על הכתבה? רגע, קורא כתבה, קורא, לא, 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 לא חייב שיהיה וידאו, אתה קורא כתבה. עכשיו, קח מצלמת וידאו, צלם את עצמך, או וידאו, תכתוב לעצמך מה קרה, מה קראת, בלי להסתכל, בלי להציץ, תקרא. עכשיו, עכשיו, אחרי שסיימת, עכשיו, רגע, אבל בטבעי שלך תכתוב, כאילו, תחשוב... ב-one take, ב... כן, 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 תחשוב שאתה מדבר עם מישהו ואתה צריך לספר לו, מה קראת, תספר לו, אל תתחיל רגע, תכתוב. עכשיו, אחרי שסיימת, עכשיו תתחיל, עכשיו מההתחלה, עכשיו תיקח את מה שכתבת או שאמרת בווידאו, עכשיו תעבור מילה מילה, רגע, המילה הזאת נכונה או לא נכונה, המילה הזאת מדויקת או לא מדויקת, ועכשיו אתה גם יכול גם לעשות הצלבה עם המקורי. נגיד, רגע, שם כתוב שהוא היה בטוח ש... או שהוא אמר שאולי ש... שם כתוב שהוא רצה או שגרמו לו לרצות, מה כתוב שם בדיוק? ואז אתה קולט, עכשיו אם אתה עושה את זה מספיק פעמים, זה מפתח לך את המיומנות, שאחר כך בזמן אמת כשאתה מדבר, אז אתה כבר שם לב למה שאתה מדבר. כאשר בסוף התהליך אתה תגיע למצב שכשהמחשבות עצמם עוברות, אתה כבר, אפילו שאתה, כל מילה אתה כבר, אפילו שאתה מכיר, אתה כבר יודע זה, אתה כבר רואה את כל התהליך, אתה רואה כלום, יש, אין, קיר. חושים, קיר. אתה מבין, יש לך את כל המהלך. אתה דיברת פה עכשיו, אמרת שאתה מתרגל את זה, אתה מעביר את זה למחלקה האינסטינקטיבית, בצורה אינסטינקטיבית אתה תראה את זה. כשאתה אומר שזה בצורה אינסטינקטיבית... אינסטינקטיבית זה רק בסוף. זה לא 100% אינסטינקטיבי, רק בסוף זה אינסטינקטיבי. וגם אז זה לא יהיה 100% אינסטינקטיבי. למה לא? כי אם זה יהיה רק אינסטינקטיבי, אז לא תהיה לך בחירה, לכן צריך שזה גם לא יהיה אינסטינקטיבי. אז תאמר שאתה אומר משהו אינסטינקטיבי, זה לא תהליך חשיבתי. אינסטינקטיבי הכוונה כמו שאתה לא צריך לזכור איך ללכת. ואתה קודם צריך לברר אם אתה רוצה אותו מחויב. כמו נגיד שקופץ עליך ג'וק, אינסטינקטיבית, אתה כאילו אוטומטית כזה, אש, אתה מושך את היד, אתה לא צריך רגע, כאילו אוטומטית. שנכבדתי חשיבותי. אמרתי שאתה צריך קודם להחליט אם אתה רוצה איזה מחויב או אפשרי. נכון, אתה בוחר מה בעלי היום. בוחר אינסטינקטיבית? אתה עכשיו שואלת איך מחליטים. שואלת, זה בעצם מה ששאלת קודם, מי יחליט לי מה אני רוצה? לא, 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 טכנית. טכנית, לפני שאתה בוחר באיזה מילים להשתמש, אתה גם צריך לעשות... לבחור לאיפה אתה רוצה להגיע. תשובה, תשובה, לאיפה אתה רוצה להגיע. אתה גם רוצה ככה, אתה גם רוצה ככה, וגם רוצה הפוך. עכשיו מה שבא לך תעשה. מישהו אומר לך, את רוצה לשכנע מישהו לעשות משהו. עכשיו, בלב שלך, את גם רוצה לשכנע אותו, את גם רוצה שהוא לא ישתכנע, ואת גם לא אכפת לך. עכשיו תבדקי מה בא לך באותו רגע ותזרמי לשם. עכשיו אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה. נגיד יש עוד דבר. איך עובד שקר? שקר עובד שהוא לוקח משהו של אמת יחסית ומצמיד לו עוד משהו ודרך זה הוא כאילו נכנס פנימה. לדוגמה, מספרים לך איזה סיפור של עובדות ואז בתוך העובדות דוחפים לך איזה מילה של פירוש.
אוקיי? יש הרי הבדל, זה עובדה או פירוש? זה באמת ככה או שאתה רק חושב שזה ככה? כאילו זה עובדה או פירוש? מה שקורה בדרך כלל, איך מרבים אנשים? איך עובד את התודעה? דוגמה, אני אתן לכם דוגמה. נגיד עכשיו, אם אני אקח את המים לשפוך, אם עכשיו אני אעשה ככה, מה יקרה? שפך. סביר להניח שישפך. יתרגזו. אם עכשיו נגיד, את רואה מישהו רץ אלייך עם ככה סיר, רוצה לשפוך עלייך מים. את אומרת לו, לא, לא, לא. עכשיו, למה לא? מה זאת אומרת? זה ישפך עליי. עכשיו תרגזי טוב. כשאת חושבת שהמים ישפכו עלייך, זה עובדו פירוש. מי אמר עכשיו ישפכו עלייך? אולי כרגע הם יש... אולי הוא ישפוך והם יתקעו באוויר. מה אתה יודע? את אומרת, לא. אבל אני יודעת שעד היום נשפכו, ולכן אני מניחה שהם ישפכו. זה נקרא פירוש. בדוגמה, ראית מה זה עובדה פירוש? אפילו אם אני עושה ככה וזה משפח, ואת אומר, ידעתי שזה ישפך, כמו שהוא אמר, אני ידעתי מה אני... מה שהוא קרה בטוח שהוא יודע מה אני רוצה להגיד. אפילו שאתה בטוח שזה ישפך, גם זה רק פירוש. איך הגעת לפירוש הזה? בגלל שיש כל כך הרבה עובדות, עובדות במרכאות, כל כך הרבה עובדות, כל כך הרבה פעמים שראית שזה נשפך, שאתה גם בטוח שזה ישפך, מבחינת זה כבר עובדה. כאילו זה כבר הפך להיות עובדה. אז אתה אומר שמה שעובדה, מבחינתי, זה משהו שהפך להיות אינסטינקט. עובדה, כן, עובדה זה גם סוג של אמונה. אז אתה אומר שאתה צריך לשלוף את זה מהאינסטינקט, אני אומר במודעות שאם אתה אפילו יודע שאפילו כשאתה שופך את זה, זה לא בטוח זה ישפך, זה אומר שאתה יודע להבדיל בין עובדה לפירוש. עכשיו, מה שאני מנסה לומר, אפשר לקחת משפט של בן אדם, את אותו משפט שהוא אמר, את אותו משפט בדיוק, נגיד שבן אדם אומר, איזה משפט הוא אומר? לא, אני חושב על מה שאמרת לי קודם, לא בטוח שישפך, כי גם זה פירוש. אני שמח מאוד. אני לא מתעמק בזה עכשיו. לא, אני מתעמק בזה אחר כך. נגיד שבן אדם אומר, כמה המקום עבודה הזה גרוע. נגיד, סתם. עכשיו, נגיד שאתה רוצה להביא אותו להבין שהמקום הזה הוא טוב. בואו, שמישהו ימציא דוגמה. נו, אתם דוגמה. אתה אמר, לא, נגיד שאתה הבוס, ומישהו אומר לך, המקום עבודה הזה. נגיד, אתה אח של הבוס, בסדר? בסדר, ואתה רוצה לגרום לחשוב שהמקום הזה הוא טוב. ונגיד, הוא אומר, מה הוא אומר? תן דוגמה למשפט. לא, שהעובד שלא מרוצה מה אומר על המקום עבודה אומר? איזה תנאים חרפו? עוד נגיד לדוגמה, נגיד, איזה תנאים גרועים יש לנו פה? נגיד, שימו לב, איזה תנאים גרועים יש לנו פה? אתה רוצה לגרום לחשוב שהמקום עבודה הזה הוא טוב, אוקיי? אז בואו נרשום את המשפט, פשוט רושמים ומנתחים, מה רושמים? עכשיו, בזמן אמת זה אמור לקרות אינסטינקטיבית, אבל כרגע אני מנתח שאיזה תנאים גרועים יש לנו פה. אוקיי, עכשיו, הדבר הכי טוב זה פשוט בממורי לזכור מה בדיוק הוא אמר, ואת אותם מילים שהוא אמר להשתמש בהם בדיוק את מה שהוא אמר, ורק להוסיף מילה או להוריד מילה. זאת אומרת, הכי טוב זה לא להגיד משפט אחר, זה להגיד את אותו משפט, את אותם מילות מפתח, את אותם קיור, צריך להחליף את מילות הקישור ביניהם. אתם את אותו משפט בדיוק, נגיד המילה תנאים היא מילה מרכזית, המילה גרועים היא מילה מרכזית, נגיד תנאים גרועים, נגיד, אתה עדיף שבמשפט השני אתה תשתמש באותם מילים, כאילו אומר, אם אתה רוצה להחליף למישהו מחשבה, אז תיקח את המשפט שהוא אמר, תנסה להגיד משפט אחר, אבל שהוא כמעט אותו מילים, למה? כי אז שאתה אומר את זה, הוא לא שם לב שאתה החלף את המילה באמצע. קרוב לאמת. כן, כמעט אמת, זה נקרא כמעט, 99%, כמו שאחד אמר, אתה 100, הוא אמר לי שאני 100 ושהוא 99%, זה כמעט אמת. למרות שהוא גם לא 99%, זה הרבה פחות, אבל אם הוא פרגע לעצמו שהוא 99%, זה גם משהו. כי הוא לא יודע כמה אני 100, הוא לא יודע מה זה 100% שלי, לכן הוא חושב שהוא 99. אם הוא לא יודע מה זה 100% שלי, הוא יודע שהוא 43. עכשיו תסתכלו, נגיד מישהו אומר, לא, הוא החליט, הוא אומר לי, תראה, אתה 100%, אני רק 99. למה? כי הוא חושב שאני קצת יותר ממנה, לא קצת יותר ממך, אני הרבה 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 יותר ממך. אה, איזה השראה עשית, מה? היה מישהו שישב פה לידי, באחד המפגשים, אמר, תראה, אתה מתחייב ל-100%, אני רק 99. כי הוא לא יודע מה ה-100% שלי. אתה אפילו השבוע בפורום שהוא לא... באמת? לא מוכני, לא נוכל מוכני. הנה, מה שיקרת? מה שיקרת עכשיו? מה שיקרת עכשיו? אני אשיב נוכל. כתבתי את זה. כתבת לא? כתבתי לו פורום. אבל לא כתבת לו.
על מה אתה כתבתי לו ש? אתה אמרת כתבתי לו. לא שמעתי. לא שמעתי. לא כתבתי לו. אני הבנתי שהוא יתגיח איתו. אבל אם הוא אמר כתב... במקרה אני קראתי את זה, הוא לא כתב לו. הוא כתב. אני שמעתי. ראית שמחקו את זה? לא. ראיתי הרי שכתבת. לא, חברים. חברים. ריכוז. ריכולים בהפסקה. אתה תסתכלו. מישהו אומר תסתכלו. תלמדו. תלמדו. תלמדו, מישהו אומר איזה תנאים גרועים יש לנו פה. טוב, תראו. נגיד, איזה, מה קודם כל, מה הוא עשה? איזה מילים נותנות כוח למשפט? נגיד, לדוגמה, המילה לנו. נגיד, המילה לנו. מה זה לנו? לנו זה כולל, זה הכל. המילה לנו זה הכל, מחויב, לנו. מה לנו? לחלק. אבל אתה אומר לנו. תגיד, לחלק מהאור שלו. אם אני אגיד לו, תראה. נכון, אתה צודק, איזה תנאים גרועים יש לך פה? זה שם נראה, רגע, לא לי, לנו. זה שם נראה שעשיתי לו המרה מהלנו ללכה. למרות שיכול, אז מה שעושים, אז במקום להגיד לו, נגיד, איזה תנאים גרועים יש לנו פה, איזה תנאים גרועים יש לחלק מאיתנו פה. אז דוגמה, את הלנו הורדנו לחלק מאיתנו. דוגמה. לדוגמה. דוגמה, נגיד, עכשיו. או נגיד, במקום איזה תנאים גרועים יש לנו פה, או, וואלה, אתה צודק, יש לנו פה לפעמים תנאים מאוד גרועים. דוגמא, עשמת המילה לפעמים. עכשיו, דוגמא, נגיד, עשמת המילה לפעמים, נגיד, השתנשנו באותו משפט, עשמת המילה לפעמים. או תנאים לא אידיאליים. עוד דוגמא, וואלה, אתה צודק, יכלו להיות לנו פה תנאים הרבה יותר טובים. הרבה יותר טובים, זה כאילו, אלה גם טובים, אלה גם טובים. זאת אומרת, זה דוגמא משפטים. אני חושב שאתה חושב שאתה רוצה... אתה חושב שיש פה עוד מילה. לא, אני משוך אותו לחושב, אני חושב שמה שאתה חושב זה נכון. אני מבין שאתה חושב שיש לנו תנאים גרועים. כן. עכשיו רגע, אבל עכשיו דיברתי על עוד דבר, שלפעמים שמישהו אומר משהו ואתה רוצה לשנות את דעתו, שמישהו אומר משהו, לא, במקום שהם לא הכי טובים, יכולים להיות יותר טובים. עכשיו, שמישהו נגיד אומר משהו ואתה רוצה לשנות את דעתו, לפעמים אתה יכול לשנות את דעתו על ידי זה שאתה מסכים איתו על משהו אחר. עוד פעם, מישהו אומר משהו, ואתה רוצה להגיד לו הפוך. אתה לא חייב להגיד לו, תקשיב, זה הפוך. אתה אומר לו נכון, ואתה חוזר על מה שהוא אמר, רק החלפת מילה. עכשיו, הוא שמע את הנכון, הוא מבחינתו בנכון, אם הסכמת איתו, אז הסכמת איתו, עכשיו גם הוא מסכים איתך. ואתה עושה לו חזרה בראש, אתה אומר לו נכון, אז הוא מבחינתו הסכמת איתו, ועכשיו אתה חוזר עוד פעם לנכון. מה שבעצם עשית זה לקחת את המחויב שלו, והפכת למחויב שלך. הוא שמע את זה בבית ברירה? כי בתת מודע זה נכנס, אבל זה יותר גרוע מזה, או יותר טוב מזה, אתה לא איפה מסתכלים, למה? כי בעצם אם אתה אומר לו אני לא מסכים איתך, אז הוא אינסטינקטיבית בעמדת דחייה. מה שאתה אומר לו, הוא דרוך, הוא מנסה לשלול. אבל הוא אומר לו, כן, כן, אני מסכים איתך ש... ואתה מחליף מילה, אז הוא ניסה ליצור איתך הזדהות, ואז החלפת את המילה. ואז מה, כאילו, אתה מפורר לו את ה... לא, ואז הכנסת לו, ואז מבחינתו הוא חשב את זה בכלל. אתה מתחיל להפוך את זה לאפשרי. כן, אתה לוקח את המחשבה שלו, משדר לו שאתה מסכים איתו על המחשבה שלו, אבל מכניס עוד איזה מילה. שזה דרך אגב, מה שאני עושה פה מפגשים, כל מיני, אני בן אמר משהו, ולא אומר, כן, כן, נכון, וזה 100%, אני מוסיף עוד איזה מילה, מוריד מילה, מחליף מילה, משהו כזה, עד שהוא יתעזע בראש. עכשיו אם אני שם לב שיש... אם אני אגיד לו, תקשיב, אתה מטורם, אין לי מושג מה אתה רוצה, לך מפורוץ, תחפש את פח השפע הקרוב, תכנס בפנים. אז אני אומר לו בסדר, נו, הוא לא יבין, הוא לא יבין. אז אני אומר את מה שהוא אמר, אני חוזר אחריו ואומר לו, נכון, אתה צודק, נכון, אתה יודע, אבל הוא מחליף לו מילה, משנה לו מילה. לא עד לאט ככה בפינצטה, אחד אחד. עד שהוא בסוף יראה את הסיפור. עכשיו, מה התהליך, עכשיו, מה המשמעות של מה שאני מסביר פה? מי שלומד את זה, הוא בעצם גם לומד את ההפך, כי כשאומרים לך משפט, אתה שם לב למילים. רגע, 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 אני אמרתי, אני לא אמרתי אולי, אני אמרתי בטוח, אני לא אמרתי לי, אמרתי לך, אמרתי לנו. כל מילה, כי גם אנשים עושים את זה לך אוטומטית. כן, בלי ידיעה שלך. כן, בלי ידיעה שלך. שיהיה לדוגמה, אבל בלי ידיעה, בלי ידיעה שלך. יפה. כרגע. אם זה גם בלי ידיעה שלך. לא, אבל יבוא יום, אבל יבוא יום שזה יהיה בלי, עם ידיעה. עכשיו שמתי למה שאתה עשית. אתה בשביל, אמרת לו משהו מחויב, עכשיו אמרת בשביל להוריד לו את ההתנגדות, אמרת לו כרגע, וזהו, הוא הכניס אותו לאפשרי לפה. לא, הוא אמר בלי ידיעה. לא, למה שאתה אמרת. בלי ידיעה, כן.
לא שמתי לב. רק קצת עשי לב, אני לא יודע. אני אמרתי לך את פעם בגישים האלו. לא, אבל זה לא שאני לא עושה את זה, אני פשוט שמתי לב למה שהוא עושה. הוא אמר לך, אבל אתה מזיק את הרגע זה הרגיע אותו. כל מה שאני בא להגיד... הבאת לי אופטרים. כל מה שאני בא להגיד, חברים, כל מה שאני בא להגיד זה שפה לומדים את הנושא הזה ברמת מילים. כשאתה חושב בראש, אתה יודע איזה כל מילה, מה המשמעות שלה. מה המשמעות של המילה כל, מה המשמעות של המילה חלק, מה המשמעות של המילה כמעט כל, איך זה מתבטא. נגיד שאתה אומר לנו, איזה תנאים גרועים יש לנו, לנו זה כל. כל זה מחויב, זה כאילו 100%. אולי לנו זה רק לנו שנינו. אז תגיד רק לשנינו. לא, אני אומר סתם, דוגמה נגיד, כי יש, כי כל מילה גם מבטאת משהו. נגיד המילה... איזה תנאים גרועים יש לנו פה, המילה לנו מבטאת את המילה כל, המילה כל מבטאת את המילה רק. המילה רק מבטאת את המילה מחויב. המשמעות של המילה לנו זה כל, המשמעות של המילה, המשמעות של המילה כל זה המילה רק, המשמעות של המילה רק זה מחויב, זה מחויב. אז אם אתה רוצה, אם אתה מוחק את המילה לנו, בעצם אחר כך אתה מחויב. עכשיו בזמן אמת שמחה לנו, אתה רואה לנו מחויב. איזה עוד מילים יש? אני מסביר לכם איך הגעתי לזה. לנו הכוונה הכל, הכל פירושו רק, כי אם זה הכל אז זה רק, ואם זה רק אז זה מחויב. איזה עוד מילים יש למחויב? דוגמה, מילה עוד. דוגמה, לא אמרת איזה מילים יש למחויב, אמרת איזה עוד מילים יש למחויב. נגיד, עוד... עוד זה אפשרי. נכון, נכון, נכון. דוגמה, אז אם לא היית אומר עוד, אז זה מחויב. תן דוגמה למשפט, חברים, תנו דוגמה למשפט. יש לי שאלה לגבי מה שאמרת. שיש מחויב שיש עוד, כן. כי אתה אומר לנו זה רק, אבל אפשר להבין גם שזה גם, נכון? מהבט נכון, כי אפשר להגיד לנו, מה עם האחרים? נכון, אבל כשהוא אמר לנו, הוא דיבר על סך כל מי שנמצא בארגון. זהו, איך אתה קולט מתי הוא פה? כתור, לפי ההקשר, הוא אמר לנו, ביחס לכולם, שהוא אמר לנו, הוא התכוון לכולנו. אתה גם רוצה להפוך? לא, הוא לא דיבר על האחרים, הפוך, עד רבה. הוא אמר, אנחנו רק. אתה רוצה גם להפוך לאפשרי ביחס למחויב שלך, לא? כי זה ביחס למחויב. האפשרי יחסי זה. נכון, זה תמיד גם יחסי. עכשיו עוד דבר, עכשיו עוד דבר. עכשיו, מומלץ מאוד. שבן אדם גם ידע מה הוא לא יכול לעשות, וגם איך לעשות את מה שהוא לא יכול לעשות. לדוגמה, יש דברים של היפוכים, דרך אגב, כל נושא ההיפוכים, אם אתה מדרגל אותו יותר ויותר ויותר, אז אתה גם יכול גם להכניס למישהו את ההיפוכים, כי אתה יודע כאילו איך לגרום לו לחשוב הפוך. אתה מכניס מילים משפטים, ואז מזה הוא מגיע הפוך. זה היפוכים, זה מה שדיברנו קודם. שאתה לוקח מה, בטוח, לא בטוח, בטוח, לא בטוח, בטוח, לא בטוח. על ידי ההיפוכים בבול, מה זה? לא, בסוף זה פותח לך את השכל, שאתה מתחיל לראות מה אני... עכשיו, אבל יש דברים, נגיד, שאי אפשר לעשות. נגיד שמישהו אומר משהו, אתה צריך לדעת גם מה אתה לא יכול להפוך. נגיד, היפוך שכלי אי אפשר להפוך. אם אתה רוצה להפוך היפוך שכלי, אתה צריך לצאת מעשה לדומה. כי לפעמים אתה יודע, כדי לגרום לו לחשוב הפוך, אני לא יכול בדרך השכל. צריך להוציא אותו מהשכל. זה יפה, למה להגיד לו? כאילו דוגמה, דוגמה, נגיד מישהו אומר... דוגמה, נגיד מישהו אומר, אני מאוד סובל מזה. אוקיי, עכשיו, נגיד שאני רוצה להגיד לו, תהנה מזה. עכשיו, אי אפשר להגיד, נגיד, תהנה וסובל זה הפוך. עכשיו, זה לא הגיוני, אי אפשר להגיד לו, תהנה. רגע, לא, אני אומר, בוא נדבר על מודעות. רגע, לא, שנייה, לא, אתן דוגמה. נגיד שמישהו אומר, אתן דוגמה. נגיד שמישהו אומר, אני סובל, ואז אני אומר לו, עכשיו, אני לא יכול להגיד לו, אולי תהנה מזה שאתה סובל, אבל נהנה וסובל זה הפוך. תגיד, אז מה אני אומר לו? נראה לך מזה שאתה סובל? לא, רגע, אז מה אני אומר לו? דומה, אז נראה לך מזה שאתה סובל? כן, אז אולי תרגיש טוב מזה שאתה סובל, שזה לא יכול להיות. מה תרגיש טוב? הרי נערה וסובל זה אותו אחד, ונהנה וטוב זה אותו אחד. עכשיו, אני לא יכול להגיד לו, תהנה מזה שאתה סובל, כי זה היפוך שכלי, זה היפוך בהגדרה. אז מה עושים? אז עובדים עליו, יוצאים החוצה, קודם כל יודעים שהולכים לעשות משהו לא הגיוני, למרות שזה קורה מעצמו. אז אתה אומר לו, אתה כאילו רק מחליף את המילה. המילה, ההפך של סובל זה נהנה. מה ההפך של נהנה? איזה מילה נרדפת יש למילה נהנה? טוב, להרגיש טוב. שאם תגיד לו תהנה מזה שאתה סובל, מאיפה באת לו? סבבה, תנסה להרגיש טוב מזה שאתה סובל. עכשיו דוגמה, במקום תנסה להרגיש טוב מזה שאתה סובל, תנסה להרגיש טוב למרות שאתה סובל. כי יותר קל זה למרות, מזה זה יותר מחויב. למרות זה גם... יחד עם זאת.
טוב, כן. באיזה מקרה אתה משתמש בזה עם אנשים ש... בכל מקרה שאתה רוצה, אתה בוחר מה אתה רוצה. למה? בסובל אפשר גם לעשות את השיטה הקודמת. לא, תלוי מה אתה רוצה, תלוי מה אתה רוצה. תלוי, הכל תלוי איפה אתה רוצה להגיע. אתה תגיד איפה אתה רוצה להגיע, נביא אותך. הגענו לאותו דבר, בעצם הגענו לאותו דבר בדרך אחרת. מה זאת אומרת? מקודם, השיטה שמקודם הפך למחויב, עשינו את זה בצורה של לעבור, להפוך למחויב לאפשרי, ואז למחויב. נכון. בעצם למחויב לאפשרי. ואז, ואז פה אתה גם הופך את זה ככה, בצורה אחרת, בצורה של אין שכל. אז מה, לא בדיוק הצלחתי להבין את זה. מה אתה רוצה, מה אתה מנסה להרים? מה אתה רוצה להרים? האם משתמשים עם זה עם אנשים מסוג אחר? האם משתמשים עם זה... הכל תלוי בבן אדם, תלוי בבן אדם, תלוי בסיטואציה, ואתה גם דוגמה. עכשיו אני רוצה להגיד עוד דבר. הדברים האלה הם גם לא מדע מדויק בעולם היחסי. זאת אומרת, אם אתה רוצה להגיע לאבסולוטי, יש נוסחה מדויקת. לאחד הסוף של משהו, הדעת על האבסולוטי. אבל בעולם היחסי, לפעמים יותר טוב לשאול למה, לפעמים פחות טוב לשאול למה. לפעמים גם צריך לשאול וגם צריך לא לשאול. עכשיו, ככל שאתה יותר, עכשיו, מה שאתה עושה, אתה גם מנסה כמה אסטרטגיות, זה כמו בקרב, אתה מנסה את האסטרטגיה. אם זה לא עבד, אתה מחליף אסטרטגיה, ואם אתה רואה התנגדות, אתה מחליף אסטרטגיה, אתה כאילו כל פעם מחליף. כן, לא, אתה בסדר, אבל אתה יודע, בסדר, אבל יש לך כאילו, אומר, הכי טוב זה לפתח מיומנות בכל השאלות. אתה יודע מה ששמתי לב? נו. מה שאמרת, שזה מצד אחד, זה התחבר לי. זה מצד אחד בית ספר לנוכלים, אבל בן אדם הכי ישר, הכי אמיתי, הוא הנוכל הכי גדול, כי הוא צריך לדעת את כל השטיקים, את כל הטריקים, את כל, אתה לא צריך לדעת. וזה בדיוק מתחבר. היה פעם מישהו שאמר לי שהוא משקר או משהו כזה. אמרתי לו, תקשיב, אתה לא מספיק יודע את האמת כדי לשקר. אם אתה לא משקר, אני משקר. אתה עוד לא יודע מה האמת, אתה יכול לשקר. עכשיו, מה משמעות הרעיון? שיש פה סכמה של כל המנגנון, של כל מה שקורה פה. אם אתה מבין, מחויב אפשרי, האם האינפורמציה, לדוגמה, נגיד שמישהו, אני אתן לכם עוד דוגמה, נגיד שאנחנו יושבים לנתח נושא, ואז אני מנתח, האם אתה בטוח בזה דרך החושים, או אתה בטוח בזה דרך השכל, או אתה בטוח בזה דרך הזיכרון, נגיד, או שנייה, נגיד שמישהו אומר, אני לא רוצה משהו מסוים, או קרה משהו מסוים, אני אומר, רגע, אתה יודע שזה קרה, כי אתה זוכר שזה קרה, או כי שמעת שזה קרה, או כי ראית שזה קרה, או כי אתה רואה שזה קורה, או כי אתה מבין שלא יכול להיות שזה לא קרה. נגיד, יש הבדל. עכשיו, ברגע שאתה מבין את ההבדלים בין אני זוכר שקרה, אני זוכר שאמרו לי שקרה, אם אתה מבין את ההבדלים, אז עכשיו אתה גם יכול לעשות את התהליך ההפוך. נגיד שאתה רוצה לשכנע מישהו במשהו, אז אתה גם דוחף מילים ואתה מערבב. נגיד לדוגמה, זאת אומרת, לדוגמה. אני אתן לכם דוגמה. לדוגמה, אני אתן לכם דוגמה. נגיד, המילה רואה היא מילה של חושים. רואה, חוש. המילה זוכר זה מילה של זיכרון. שמה יותר חזק, רואה או זוכר? רואה. יפה, מה יותר מחויב? רואה. מה אפשרי? זוכר. זוכר זה יותר חלש מרואה. עכשיו, כשאתה מדבר עם בן אדם, אתה יודע מה אני רוצה להגיד לו. אתה זוכר שזה קרה או אתה רואה או אתה זוכר? יש הבדל. תגיד לו אתה זוכר זה חלש. תגיד לו אתה רואה. עכשיו למה רואה? ראיתם מה קרה. רגע, אבל למה רואה זה יותר חזק? מה השכל שהוא בדבר? כי רואה זה באמצעות חושים. בדבר של חושים הוא יותר חזק נגיד מזיכרון. זה רואה, לא נגיד ראית, אתה רואה, נגיד ראית זה בעבר, רואה זה בעובד. אז אתה משנה לו את הרי, גם אם הוא רואה בקטע שהוא רואה, לא משנה לו, לא, אתה זוכר, נכון? ואז, בקטע של הנוכלות. למה אתה רואה? לא נוכלות, לכן זה בהגדרה הנכונה, זה נוכלות. שאלה מקצוענות. עכשיו, אני ידעתי שיבואו אנשים ויגידו לי זה נוכלות, ואז אמרתי לו, טוב, אתה מוכן להתחיל להגיד את האמת? לא, אז אתה נוכל, מה? כאילו... וכשאני מסביר לך איך להגיד את האמת, אתה כן מיישם? גם לא, אז מה כל כך מטריד אותך? מה אתה כל כך צדיק? עכשיו אני רוצה להגיד לך עוד משהו, רבי נחמן אמר פעם, שקבוצה של אנשים, יכולה להפיל בן אדם אחר. מה זאת אומרת? קבוצה של אנשים יכולה להפיל בן אדם, מה זאת אומרת? רבי נחמן אומר, תראה, כל בן אדם יש לו נגיד איזה ישות, רצון, עושר, משהו, הוא אומר, אבל אם קבוצה של אנשים יתאחדו נגדו, ונגיד לדוגמה, ירצו שהוא יקרה לו משהו הרע, נגיד הם יכולים להתגבר עליו.
אבל עד כדי כך שרבי נחמן אמר שאפילו הבעל שם טוב בזמנו מת כי דיברו עליו המון דברים רעים. הוא אמר, אתה יודע, הוא היה כצדיק, רבי נחמן אמר, הבעל שם טוב היה צדיק, אבל דיברו עליו דברים רעים והוא מת. מה, הוא שולל? לא, שנייה, לא משנה, זה באיזה הקשר מסוים. לא, הוא מת טרם זמנו בגלל שדיברו עליו. רבי נחמן דיבר על המחלוקת, רבי נחמן אמר... אני גם אפילו אגיד לך איך זה קשור עוד איך. רבי נחמן אמר שאם חולקים על בן אדם, זה סכנה גדולה כי יכולים להפיל אותו במדרגתו. אם מישהו לא מסכים איתך, זה בסדר. בכל מקרה, רבי נחמן אמר, אבל רבי נחמן אמר משהו נוסף. רבי נחמן אמר שיש מישהו שהוא כל כך חזק, שגם אם כולם יחלקו עליו, זה לא מזיז לו. אבל שמי שרוצה להגיד מה שהוא רוצה, זה לא מזיז לו. הוא עושה מה שהוא רוצה עם מה שאמרת. עכשיו, מה אני מנסה לומר? שכל מה שאנחנו מדברים פה זה ממש כמו במנות לחימה. חגורה צהובה, חגורה זה, חגורה זה. מה זה אומר? מה זה אומר? מה זה אומר? שבן אדם יכול לרמות רק מישהו שפחות חכם ממנו. נכון. זאת אומרת, אם אתה יותר חכם, יכולים להשתמש איזה מילים שהם רוצים. כשהוא אומר את המילה, אתה כבר יודע מה הוא רצה, מה הוא חשב. כאילו, אם נגיד יש בן אדם, נגיד שעכשיו, נגיד אני לוקח טקסט של 100 מילים. ועכשיו, השאלה היא כמה זה, נגיד שעכשיו נגיד אני מקריא טקסט של 100 מילים ועכשיו כל אחד נגיד אחר כך צריך לבדוק כמה מילים הוא שם לב למילה עצמה. אז נגיד אחד נגיד שם לב ל-30%, אחד שם לב ל-40%, אחד שם לב ל-50%, אחד שם לב ל-100%, 99% נגיד. אז הוא ששם לב ל-30% מהמילים, הוא יכול להיות יותר מתוחכם מי ששם לב רק ל-10% מהמילים. אבל הוא ששם לב ל-99% מהמילים, לא משנה כמה אתה מנסה להתחכם איתו. לא משנה, כי הוא 99% מהמילים או 100% מהמילים שאתה מדבר, הוא שם לב. כאילו, אתה לא יכול לעבוד עליו. למה? כי הוא... עכשיו, ולמה אתה לא יכול לעבוד על הבן אדם? כי הוא לא עובד על עצמו. הוא לא נותן לחושים שלו לעבוד עליו. הוא לא נותן לאמונו שלו לעבוד עליו. הוא לא נותן לתחושות שלו לעבוד עליו. הוא לא נותן אפילו לקיום שלו לעבוד עליו. אז אתה אומר, ה-30 מתייחס... לא, אני בא להגיד, הטופ לבל, אתה יודע את מי אפשר לרמות? את מי שלא מרמה את עצמו. זאת אומרת, אם בן אדם מגיע למצב שהוא לא מרמה את עצמו בכלל, זאת אומרת שאם הוא רואה קיר, הוא לא מרמה את עצמו שיש פה קיר. הוא זוכר שרק אני כרגע רואה קיר. קיר? לא יש קיר. אי אפשר לרמות, או אי אפשר לתפוס אותו בשקר? לא, אתה לא יכול לרמות אותו. כי אפילו הוא לא מרמה את עצמו. זאת אומרת, אפילו המחשבות שרות לו בראש לא מצליחות לרמות אותו, אז אתה תרמה אותו. אפילו כשהוא רק קיר, והמחשבה שלא אומרת לו, הנה קיר, זה לא מרמה אותו. זה קורה לכולנו, שמתרצים תרוצים לידינו, אז אנחנו לא קונים, אם אתם פחות מתרצים תרוצים, אז לא קונים את זה. אתם רואים ש... זה אומר ש30%... אני בא להגיד, ומה התרמית הכי גדולה? התרמית הכי גדולה זאת התרמית זאת התרמית של הקיום. התחושה שאומרת אני קיים, זאת התרמית הכי גדולה. זאת התרמית הכי גדולה. ומי שמצליח להגיע למצב שאפילו אני קיים לא מרמה אותו, זאת אומרת שהאני שלו מצליח להתחבר לאין הבדל בין קיים ללא קיים, שימו לב, לא אמרתי שהאני שלו מתחבר ללא קיים. שאני שלא מתחבר לאין הבדל בין קיים ללא קיים, אם אתה הגעת לרמה כזאת שאפילו... אם אתה הגעת למצב שאפילו החוויה של הקיום שלך לא מצליחה לרמות אותך, אז מה יכול לרמות אותך? אין לי שאלה. אתה חזרת פה על משהו, אמרת שאני לא מצליח להתחבר ללא קיים, אלא מצליח להתחבר לאין הבדל בין לא קיים. כן, לא רציתי להגיד שלא קיים, כי גם לא קיים זה משהו. לאין הבדל. עכשיו, וכל מה שאמרתי עכשיו, גם רימיתי אתכם. למה רימיתי אתכם? כי אתם לא מבינים. מה רימיתי? שגם בן אדם שיודע את כל האמת, גם אותו אפשר לרמות. למה אפשר לרמות? כי הוא לא כל הזמן נמצא באבסולוטי. למה גם עכשיו רימיתי אתכם? כל הזמן נמצא במה? כי הוא נמצא באבסולוטי, למרות שהוא לא נמצא. תראה, אני אמרתי שבן אדם שהוא הגיע לאבסולוטי, אי אפשר לרמות אותו. כאילו, אם הוא יודע את האמת האבסולוטית, איך תרמות? הוא יודע מה האמת האבסולוטית. למה אני מרמה אתכם? כי הוא לא תמיד באמת אבסולוטית, נכון, אבל הוא לא תמיד באמת אבסולוטית. כשהוא הולך ברחוב, הוא לא באמת אבסולוטית. זה לא באמת אבסולוטית. נכון. אבל אמרתי, אם הוא הגיע לאמת אבסולוטית, אני לא יכול יותר לרמות אותו. אין מי שלרמות. למה זה לא אמת? כי... אבל הוא לא תמיד באמת אבסולוטית, אני לא לרמות אותו. ולמה גם זה לא אמת? כי הוא תמיד באמת אבסולוטית, למרות שנראה לך שהוא לא תמיד. ולמה גם זה לא אמת? תמשיך, תעשה היפוכים. טוב, שאלות על הנושא הזה? שאלות על הנושא.